אני מזהה יכולות ונחישות, ואין ספק שבזכות זה הישגים הם עצומים, הישגים חסרי תקדים, שהם מביאים בעצם למצב שכרגע חייבת להיות נחישות מאוד גדולה כדי לבסס ולממש ניצחון. ויש גם מחירים, ומחירים כואבים, זה ברור. אין לי ספק שאני רואה שיש על מי לסמוך. והפעילות מתבצעת כאן ברמות הגבוהות ביותר. כמובן שהממשלה והנושא המדיני צריך לגבות וללוות ולהגיע לאותה נקודה מתאימה ביחד, שבה אפשר יהיה לממש את פירות הניצחון בדרך הטובה ביותר. אנחנו לא נעשה שום הפסקות אש ולא נעצור ולא נוריד את הרגל מהדוושה ולא נאפשר שום הסדרה שהיא לא תכלול את השגת יעדי המלחמה, שזה פירוק החיזבאללה מנשקו, זה השגתו מעבר לליטני ובעיקר יצירת התנאים האמיתיים לחזרת תושבי הצפון לביתם בביטחון. אני אומר חזרת ואני לא אומר החזרת, כי אנשים כשיראו את התנאים הם יחזרו. זה לא עניין של הוראות, אי אפשר לתת פקודות לאנשים לחזור או לא. אנחנו צריכים לייצר את התנאים, אתם ביצעתם דרך ארוכה מאוד. כרגע אנחנו בשלב המבחן, כל העולם מסתכל, מתפעל מההישגים, וזה מוסיף גם לעוצמה של מדינת ישראל. בדבר הזה אנחנו צריכים להשתמש באמת כדי להשיג את המטרות בדרך המהירה ביותר והטובה ביותר. אין ספק שכאן רואים את היכולות ורואים כאן את ההובלה, ואני רוצה להודות לך קודם כל, כמובן לרמטכ"ל, לדרככם, לכל החיילות והחיילים והמפקדים, על הנחישות, על ההקרבה ועל ההישגים, ואנחנו צריכים לשמור על אחדות וביחד באמת להשיג את התוצאות ש... היו נראות דמיוניות אולי לא לפני הרבה זמן, בטוח שנוכל להשיג אותם.